אולי סבב קצר, קודם כל שכל אחד יציג את עצמו, מאיפה הוא מגיע, ונעבור לשאלות. אני אמיר בן דוד, אני כתב עם אנרגיה וסביבה של ידיעות. של? ידיעות אחרונה. דרור פויר, אני כותב בגלובס, האמת שאני לא כתב סביבה. אני בוגר מכון אשל. פעם כתבתי עבר סביבה, אבל אז הבנתי שאני לא אזכה לעולם בס פרט, אז דברתי דברים אחרים. אני נעמה, אני כתבת בכללות של אקסמן. אני צופר רינת, אני כתב סביבה של הארץ. אביב לוי, אני מגיש בגלי צהל לפי בסדר, תוכנית יומית בשלוש שעוסקת בסביבה וחברה ועוד בין הדוחיים הנושאים, ואני כותב תורים בענייני סביבה ומה קורה בפורמס.